הצלחתי לתפוס ארנב! בואו, תראו! מי זה, אורי? כולם! היי, בואו! וואו, באמת הצלחתי! אני שפן ולא ארנב! אפשר קצת אור כאן? מה, אתה מדבר? כן. מה זה, מה? אתה באמת מדבר? כן. רגע, לא הבנתי. מה, אתה שפן, ארנב? מה אתה? אני שפן, לארנבות אוזניים ארוכות ולנו קצרות. האמת שהייתי רוצה לשחרר אותך, אבל אני קצת חושש ממה שהחברים שלי יגידו. אני מבין. כן. מה זה, איפה ארנב? בכלוב, איפה הוא יכול להיות? דרך אגב, בדקתי, זה שפן לא ארנב, ראיתי בגוגל. איך בכלוב? הדלת פתוחה. מה, לא סגרת כמו שצריך? סגרתי, בטח שסגרתי. מה זה, מה קרה כאן? לא סגרת כמו שצריך, זה מה שקרה כאן! לא מאמין עליך! זה פשוט לא פייר, רוני! אתה היית צריך לשמור עליו, לא לאבד לנו אותו! זה ממש לא בסדר! זאת אומרת, אני אתמול סגרתי, אני אומר לכם. מה קרה לאחריות שלך? סמכנו עליך! אל תצפה מאיתנו להיות החברים שלך! חפש לך חברים אחרים בטיול הזה! היא ממש לא לעניין ההתנהגות שלך! אולי פשוט הייתי צריך לספר את האמת, כי את הכעס לא אוכל לצאת. את זה יותר מכל רוצה. אחרי הכל הם חבריי, ואותם אני אוהב. להשלים אני חושב, כן אלמד להתחשב. נצטרך להשקות אותו בשיקוי השפנים. אלמד אותך על כללי העדר ואיך מזהירים מפני הסכנה. לא פלא שלא התעוררתי מהר כשקראת לי. מה, אתם תהיו מוכנים ללמד אותי הכל? בוודאי. תקשיב טוב טוב. את כל הכללים. את המסע מדרום מתחילים. כינסנו את העדר. יש כללים חשובים בתוך העדר, הם שומרים שתמיד יהיה בסדר, שנעים לנו יחדיו אנו שרים, זה קורה גם כשאנחנו מתרגשים. יופי, מה זה נראה כמו שביל. כן? מעניין לאן הוא מוביל. וואו, פרפרים! מה זה? שלום לכם! שלום לך. מה, תראה פייה? מה, את פייה? נעים מאוד. אני פיית ההתחלה. עליך למצוא את מפת הים. בלעדיה לא תוכל להתחיל. מפת היער? זה נראה כמו מפה. כן, זו מפת היער. וואו, לאן אני הולך? קוטה, מהר, פלרוני, תפסיק לעשות שטויות! פלרוני, תצלח! פלרוני, למה? לאן? עוברים דרך המנהרה, חוצים את צלע המפגש, מעיין הנצח, ומגיעים אל באר המשאלות. יש! באר המשאלות! איזה יופי! בסוף סוף אני אוכל לחזור להיות שוב ילד! השביל אותנו מוביל אל מסע בלתי רגיל, ואם נקלענו לצרה יש אור בקצה המנהרה, אל באר המשאלות נשים פעמנו, אל באר החלומות נחישה את צעדינו. לאן אתם ממהרים? ובכן, העניין הוא כזה, אנחנו צריכים להגיע אל באר המשאלות וכמה שיותר מהר. כן. אולי אתה מכיר קיצור דרך? אני יכול להציע לך אפשרות טובה הרבה יותר. באמת? אני לא הייתי סומך עליו יותר מדי, בוא נלך כבר, נו. מה פאון הזה רימה אותנו. אוף, אמרתי לך, זה לא פאון, זה שדון. אתה רואה, אבל... הגעתם אל הפתח הנסתר. מה?
אתם זוממים להגיע אל הכניסה הסודית המובילה אל תיבת לא, האוצר. זה לא נכון, תן לי להסביר לך גמד יקר, יש לך טעות פה. אני חושב שעשיתי כאן טעות. איזו שטות מצידי. אני אשחרר אתכם. רוצה לשוב להיות ילד, רוצה להיות מי שאני, רוצה להיות כבר ילד, זה לגמרי הגיוני. להתראות, ואל תשכח, אמור את המשאלה מכל הלב 3 פעמים. אתה יודע שפני, אני ממש מתרגש. גם אני. כי סוף סוף אני עומד להגשים את המשאלה שלי. כן. ועם זאת אני גם קצת עצוב, שפני. אוי, כי מעתה אנחנו צריכים להיפרד, שפני. נכון. אני רוצה להיות שוב ילד. איזה כיף! חזרתי להיות שוב ילד! איזה מזל שאתה שלם. תודה. אנחנו חברים הכי טובים, זה לזה תמיד צולחים, על חברות כזאת לא מוותרים, יחדיו נהיה בלתי מנוצחים. היי, ותזכרו תמיד לומר את האמת, כי את השקר לא נוכל